אנחנו נאמר עכשיו את הקינות, והכלל בקינות זה, כמו בכל דבר, טוב מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה. ובאמת צריך קצת מאמץ בכל הקינות, מכיוון שהקינות נכתבו לפני שנים, נכתבו בזמן גירוש ספרד, נכתבו בזמן הפרעות שהיו אחרי חורבן בית שני, ולפעמים נראות כאילו לא מדברות אלינו, אבל הן מאוד מדברות, מכיוון שאותם מעשים בשינוי קטן קרו גם בשואה, ממש שרים בידם נטלו, הייתי פעם ביד ושם, תמונות איך הנאצים במחנות ההשמדה היו תולים את האנשים מהידיים, באכזריות מטורפת. כל התיאור שאנחנו קוראים אותו במגילת איכה, זה לא רחוק ממה שהיה בשואה. אבל השואה זה לא סיפור, היה לפני כן פרעות בגרמניה, אפ, היו סופות בנגב ברוסיה, היו לאורך כל ההיסטוריה. מסעי הצלב, זה היסטוריה, אבל אינקוויזיציה הייתה עד לפני 200 שנה, כמעט בכל כדור הארץ. איפה שהספרדים שלטו, שם היה אינקוויזיציה, באכזריות מטורפת. אנחנו יושבים עכשיו מקוננים לא על משהו שפעם היה ואיננו, אנחנו מקוננים על אנטישמיות שיש גם היום, על פרעות שיש גם היום, אז ברוך השם זה לא באותה מידה. אבל לפני חודשיים רוצצו ראשים של יהודים בארץ ישראל. לפני חודשיים שרפו חנויות של יהודים, קראו קריאות אנטישמיות, רצו. אז נכון, ברוך השם, זה לא באותה מידה כמו בשואה, וזה לא כמו אותה מידה כמו באינקוויזיציה, וזה לא כמו מיטה כמו במסעי הצלב ובכל הפרעות שהיו. אבל כל הדבר הזה הוא ביום הזה בא לעורר אותנו. בא לעורר אותנו ולומר, היום אנחנו מפנים את האצבע כלפי עצמנו. ברור שאנחנו לא מנקים אף אחד מהעושה הרעבל הזה. אבל היום אנחנו מפנים את האצבע על עצמנו, אומרים, איפה אנחנו יכולים לתקן שזה לא יקרה? ברור שפרעה צריך לטבוע בים, וזה ונבוכדנצר צריך לשלם את עונשו ולהיגרר כמו כלב נתעב, וגרמניה צריכה לשלם את שלה, והערבים משלמים עכשיו את המחיר הגדול שמגיע להם. אבל עדיין יש את הדבר שאנחנו צריכים לבדוק בעצמנו, איך אנחנו לפעמים בשנאת חינם מביאים לעצמנו את התוצאות האלה, איך אנחנו שמאמצים את התרבות של הגויים, איך אנחנו מביאים על עצמנו את הצרות, וזה דבר שאנחנו יושבים עליו עכשיו, על הרצפה, מקוננים עליו ובוכים עליו. ומאוד חשוב שבקינות, אולי לא נאמר את כולם, אבל נאמר את אלה שאנחנו ממש מרגישים שהן מדברות אלינו. שלא יהיה בפיו ובלבדו כיבדני וליבו רחק ממני. שכל קינה שאנחנו אומרים, נאמר אותה מעומק הלב. ואם יש איזה משפט שלא מתאים, אתה לא חייב לומר אותו, זה לא קריאת שמע, זה לא תפילת 18, זה קינות. קינות זה חיברו אותם אנשים לפי צורך המקום והזמן. צריך שהדברים יהיו אמיתיים. דובר שקרים לא יקול נגד עיניי. צריך לומר דברים מעומק דליבה, באמת, לבכות על מה שצריך, ובעזר השם נשמח על מה שצריך, אמן ואמן.